אני סיפרתי לכם, אני לא יודע אם אתם זוכרים. יש לי תלמיד אחד שהיה גר פה במונוסון, היה מגיע פה בזמנו, לפני איזה 20 שנה, 15 שנה, היה מגיע לפה לשיעורים בימי חמישי. אחרי זה הוא עבר דירה ממונוסון אלינו לשכונה, ועכשיו הוא עבר לגור בבית שמש, קוראים לו ארז, השם ישמור אותו. יהודי צדיק, ירא שמיים, נשמה טובה. יהודי יקר, אינסטלטור, הוא עשה לנו בישיבה את כל העבודות של האינסטלציה, תרם לישיבה את כל החפירות, את כל הזה, השם ישמור אותו. ממש בעל חסד, יהודי נשמה טובה. הוא יום אחד בא אליי לישיבה, הרב, מה קרה? אבא שלו, קראו לו אורי. אבא שלו, רבותי, יהודי בן 60 ו... צעיר, עושה הליכות כל יום. הליכות עולם לא. הליכות, ספורט, בריא. לא מעשן, לא כלום. רזה, בריא. פתאום הבן אדם מתמוטט, בית חולים, 3 חודשים בבית חולים, צמח. יום אחד הוא בא אליי לישיבה, הרב, הוא התקשר אליי לפני סכן, הוא אומר לי, הרב, אבא שלו במצב כזה וכזה, לא יודעים מה יהיה איתו. מה הרב אומר? הם אומרים שכל רגע הוא יכול ללכת מהעולם. אולי נעשה איתו וידוי, לפני שהוא הולך. אמרתי לו, כן, ודאי. ואז הוא השליך עליי את הפצצה. קשה לי מאוד המצבים האלה. אני מאוד רגיש. קשה לי. אני רואה ברית מילה, איך שעושים את הברית, אני ישר מתעלף. כשאני סנדק, אני סוגר את העיניים ככה. אני לא יכול. אבל אני לא יכול להגיד לו, לא, זה ארז. זה בן אדם שעזר הרבה. בן אדם חשוב לי מאוד. אמרתי לו, ארז, אני בא איתך. הוא בא עם המסעית שלו הגדולה, הוא מוטנדר ענק. נסעתי איתו לבית חולים וולפסון. אנחנו מגיעים, רבותיי, עולים במעליות. אני נכנס לחדר, אני רואה בן אדם שוכב על מיטה. מקל. רזה, אתה לא רואה כלום, עצמות. שוכב על מיטה ככה. חובר למכונות. דו, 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 דו. כל מיני צפצופים. אומרים לי, מה אתה בא לעשות איתו? הוא לא מדבר, לא שומע, לא רואה. תכף נראה. אחות של ארז, חילונית, עומדת שם מסתכלת. אני ניגש לו ליד האוזן ואני אומר לו, אורי, שלום. אני באתי לזכות אותך, לעשות איתך וידוי. הרמב״ם אומר, יש מצווה להתוודות עם החולה קודם מותו. ותגיד לחולה ככה, אל תפחד מהוידוי. זה כמו שיש כאלה, אמרתי לכם כרגע. הם מפחדים מהכללות. יש כאלה מפחדים מהוידוי, אומר, אם הוא יתוודא, זה וידוי לפני המוות, אז אחרי זה בטח ישר, מלאך המטרה שיתוודא, אתה ייקח אותך. אני יודע מה זה פה, מה זה השטויות האלה? הוידוי לא הורג, מוידוי לא מתים. יש כאלה גם הורים, אומרים לבן שלו, אל תעלה חזן, אל תגיד קדיש, אל תהרוג את אבא שלך. אני אומר, אתה מפגר, אתה... מה שמשבחים את השם זה יהרוג אותך, איפה הבאתם את השטויות? אנשים לא נורמליים, יש להם אמונות, אתה כתוב איפה זה הגיע? קשקושים. הרמב״ם אומר, תגיד לחולה ככה, תתוודא שלא כל המתוודים, תקשיבו טוב למילים, תראו איזה מילים של רמב״ם, לא כל המתוודים מתים, ולא כל המתים מתוודים. תדע לך, לא כל מי שמתוודא מת, אבל תדע לך עוד יותר גרוע, יש כאלה לא כל המתים מתוודים, וזה הכי גרוע. בן אדם מת בלי וידוי, אתם לא יודעים איזה הפסד זה. בן אדם שמת בלי וידוי זה הפסד. אם הוא התוודא לפני המוות שלו, רבותיי, לא מזכירים לו עבירה אחת מכל העבירות שלו, אתם קולטים על מה מדובר? דבר לאומן. לא כל אחד זוכר לזה. אמרתי לו, אורי, לא כל המתים מתוודים, הם מסתכלים שאני מדבר איתם, חושבים שאני משוגע. ולא כל המתוודים מתים. אורי, תקשיב טוב, אני קורא עכשיו קריאת שמה. ווידוי, בעזרת השם, השם יעזור שתהיה בריא. אבל גם חלילה, אם לא, עזבת את העולם עם תשובה. רבותיי, אחות שלו נתת צרכה, כל הבית חולים זז. אתם לא מאמינים. איך שאני מסיים להגיד לו את זה, הבן אדם מסובב את הראש אליי, פותח את העיניים, מסתכל עליי ככה. קראתי קריאת שמה. מתחילה ועד הסוף. אמרתי וידוי מילה במילה. ירד לי דמעות. סיימתי, הבן אדם מחזיר את הראש לאמצע, סגר את העיניים, אחרי כמה שעות הוא נפטר. אחות שלו נתת צרכה, כל הביטחונים זז. היא אומרת לי, 3 חודשים הוא לא הזיז את הראש. הוא מסתובב לך, פתח את העיניים. מה זה? אמרתי לה, את רואה? שומע? הוא מבין. הוא יודע, הוא שומע. מי שצמח שומע, מבין. מת שומע. הוא שומע, הוא מבין, הוא לא יכול להגיב. הנשמה שלו שומעת הכל.
המת, בר מינה נפטר, הוא נמצא בחדר, הוא רואה את כל מי שנמצא שם. אתם יכולים לשמוע את זה גם מהאנשים שהיו להם מוות קליני, מספרים לך את זה. אני נמצא שם, אני רואה את כולם, אני רואה איך הם בוכים, אני מעל הגופה, אני מרגיש שלווה נוראה, וכואב לי שהם בוכים, אני רוצה לדבר איתם, אני לא מסוגל, אני לא מצליח, כי זהו, הוא מבחוץ. אתם מבינים על מה מדובר?